התחלנו? כן. טוב. יאללה. אז אלרועי רוצה לטעום דברים חדשים שהוא קנה. ולהגיד איך זה. למה נתחיל? זה. נעזור לך רגע? כן. מה יש לנו פה? סוכריות גומי בטעם פירות בצורת דובונים. כן, אבל די קשה. מה אתה אומר? עולה טעים. האמת טעים לי. אני אוהב שהגומי קצת קשה. כן. 8 מתוך 10. 8 מתוך 10. יאללה. מה עכשיו? זהו זה. פופקורן בטעם תות. נראה טוב. מאוד נראה טוב. זה נראה כמו במבה אדומה. גם פעם זה במבה אדומה. נכון? כן. די, ניקח עוד אחד אפילו. מה אנחנו אומרים? נראה לי 6 מתוך 10. מה? 6? נראה לי זה יותר, לא? זה קצת לא כל כך טעים? סביר? סביר. סביר. יאללה. מה יש לנו פה? נפתח את זה. ימי. זה. בוא ניתן לך. כך. וואלה טעים. כן? כן. האמת שכן, טעים. מה אתה אומר? 9 מתוך 10. וואו, 9 מתוך 10. יפה מאוד. טוב, נתראה בסרטון הבא. כן.